שלום, חג שמח, שנה טובה, גמר חתימה טובה. אני נאוה פרנס, מי שעומדת מאחורי ענקית co.il, ואני רוצה לנצל את ההזדמנות ולענות פשוט, המון שואלות אותי על ענקית, והתחלתי בלענות אחת, ואז חשבתי שאולי הגיע הזמן לפנות לכולנו. מה קורה בענקית? ענקית היא למעשה בית שמזמין אותך לעשות שינוי. כל שינוי. את מחליטה מהו השינוי, את ממקדת את מהו השינוי ואת ממקדת את איך לעשות את השינוי. אני רק נותנת את הכלים. נותנת את הכלים ונותנת את התמיכה כמובן, נותנת את הבמה שמאפשרת לך להרגיש בטוחה, להרגיש נוח וכו'. מה זה אומר? השירות של ענקית מתחלק לשניים. חלק אחד ניתן בחינם, למרות שאנחנו לא עמותה, אנחנו עסק. חלק אחד של השירות בענקית ניתן בחינם. החלק הזה הוא איזשהו שלב שבו גם אם את רוצה לעשות שינוי, את עוד לא מוכנה באמת לקפוץ למים העמוקים. את רוצה לעשות את זה לאט, את לא רוצה לנער דברים מבפנים יותר מדי, לא רוצה להעיר דובים ישנים. עמוס לך נורא, קוראים כל מיני דברים בחיים שלך, זה לא הזמן הנכון. לא משנה מה הסיבה. אם את לא מוכנה עדיין לקפוץ למים העמוקים, תישארי רשומה בחינם. לא להיכנס לתהליך לפני שאת בשלה לו. זה כל כך חשוב, משום שכל תהליך של שינוי יצליח אם את בשלה. זה אחת הסיבות למשל שדיאטות לא מצליחות. אנחנו עושים דיאטה כי אנחנו רוצים לרדת במשקל. א', הסיבה שאנחנו בעודף משקל היא לא האוכל. כן, האוכל משפיע, אבל האכילה היא תוצאה של משהו אחר. וההשמנה היא תוצאה של האכילה. ותוצאה של חוסר פעילות, ותוצאה של בעיות בריאותיות, והשינוי מתחיל מבפנים, תמיד. וענקית מזמינה אותך להכניס פנימה, עמוק, לגעת בתת מודע, לגעת בילדה הפנימית, לגעת בדברים האמיתיים. זאת אומרת, שימי את כל הדברים החיצוניים בצד, את יכולה להסתכל עליהם כי הם יובילו אותך, אבל טיפול בדבר חיצוני, נשאר טיפול בדבר חיצוני, זה כמו שיש לך מפה, יש לך שולחן מלוכלך, ובמקום לנקות אותו, את לוקחת ואת שמה מפה נקייה ויפה מלמעלה. ואז לאט לאט השומנים והלכלוך והעובש וכל מה שקורה שם למטה זה נעשה חמור יותר, וזה מתחיל לבצבץ למעלה. ואז מה את עושה? הרי עכשיו לנקות את זה הרבה יותר קשה, כי המפה נדבקה וכי התפתחו שם כל מיני דברים. אז מה הדרך המהירה ביותר והקצרה ביותר והנוחה ביותר להפוך את זה לנקי ומסודר? נכון, לקחת ולשים מפה נקייה יפה מעל זה. בדרך כלל כשאנחנו מגיעים למקום של די גמרנו, אני חייבת כבר לעשות שינוי, אני חייבת לטפל, יש לנו הרמה של מפות דבוקות אחת לשנייה עם שמן ועם שומנים ועם עובש ועם כל מיני צרות אחרות, והרבה יותר קשה, צריך יותר חומר ניקוי וצריך וכו'. את נכנסת לענקית, נכנסת בחינם, יש לך אפשרות לעבור תהליך שנקרא תהליך התחלה או מסלול התחלה. זה מסלול שמאפשר לך לעשות איזושהי בדיקת מצב, להבחן בעצם איפה את נמצאת. עכשיו, אם את מקבילה את זה לקליניקה, זה התפקיד של פגישת אבחון. מכיוון שאת עושה את זה לעצמך, זה נעשה בצורה איטית, בצורה מדורגת, הרבה יותר מוכר, שאלות שנכנסות הרבה יותר לעומק, מכיוון שאני לא נמצאת מולך בשביל לדעת איפה להרחיב ואיפה לא, אז אני מרחיבה את הכל עד כמה שניתן, עד כמה שאפשר. ואת עוברת את המסלול התחלה הזה, ומסלול התחלה הזה לא עולה לך שום דבר. המסלול התחלה הזה נמצא שם ופתוח לך כל הזמן, ואת יכולה תמיד לחזור אליו. מן הסתם מילית שאלונים לא תמיד צריך למלא אותם עוד פעם,
אבל יש שם וידאו שמאפשר לך להשתמש במידע שאספת ובתחושות שלך עם עצמך, ולהתמקד ולראות האם את מוכנה ובאיזה נושא את בוחרת, באיזה תחום את בוחרת, מה את בוחרת לשנות בעצמך. ככל שאת ממקדת את זה יותר, זה עובד יותר טוב. הדבר השני שפתוח לך כגולשת חינם, מאמרים בנושא של מהו שינוי בעצם. מה זה שינוי, למה עושים שינוי, במה זה כרוך. זה נורא קל להגיד, וואו, אני רוצה לשנות, זהו, אני מתחילה דיאטה וכו'. ואז המשבר הכי קטן, ישר נופלים לבור, אומרים, אני לא שווה, אני לא מצליחה, זה לא ילך, זה... בקיצור, קמים והולכים וממשיכים להרוס וממשיכים להתחבא וכו'. ושני הדברים האלה, שני התכנים האלה, הם תכנים שאמורים לעזור לך בעצם לעשות את ההחלטה, מה נכון לך לעשות. עכשיו, אם את מחליטה מעבר לעשות את התהליכים האלה, את מחליטה להישאר גולשת חינמית, כי סיבה כלשהי לא מתאים לך כרגע להיכנס לתהליך עמוק. זה יכול להיות שיש עומס כרגע והתמודדויות עם המון דברים אחרים, זה פשוט too much. ואם זה too much, לא עושים. אוקיי? תחכי ותעשי כשתהיי בשלה ומוכנה, זה יעבור ככה, זה יעבור הרבה יותר קצר, הרבה יותר מהר, לא בהכרח יותר קל. לפעמים התהליכים המהירים הם קשים יותר, אז קל אני לא מבטיחה. לא קל ולא קצר, אבל אם את בשלה זה קצר יותר. אוקיי? הלאה. יש לך פורומים. כנסי לפורומים, תשתתפי בהם, את יכולה להעלות שאלות, את יכולה להתייעץ, את יכולה לספר את הסיפור שלך, התהליכים שאת עוברת, ואת יכולה להמשיך לעבור תהליכים, בלי להיכנס יותר מדי לעומק. ואת זה את יכולה לעשות כשאת גולשת חינם. ענקית בתשלום עולה 99 שקלים. אחת השאלות שעלו זה, וואו, 99 שקלים, מה אני עושה אם אני מובטלת? מה אני עושה אם אני חיה על קצבת נכות? מה אני עושה אם אני חיה על קצבת הבטחת הכנסה? מה קורה אם אין לי כסף? אז בחשבון שלי זה הולך ככה. אם יש לי 2,000 שקל, או יש לי 1,900 שקל, זה אותו דבר. אין הרבה הבדל. 100 שקל האלה שבחרתי להשקיע, 99 שקלים שבחרתי להשקיע בעצמי, יכולים להניב לי הרבה יותר. 99 שקלים הוא לא סכום בשמיים, אבל הוא סכום שלפעמים צריך להתאמץ כדי לשים אותו. המאמץ הזה להשקיע בעצמי, זה סוג של התחייבות, זה סוג של חתימה על חוזה. אז החלטת שיש לך, שאת קופצת למים, והחלטת שיש לך, שמתאים לך להשקיע בעצמך 99 שקלים בחודש. מה את מקבלת? קודם כל, יש לך את כל מה שיש לך כמובן לחינמית, פלוס יש לך אפשרות לפתוח בלוג אישי, יש לך יותר פורומים שפתוחים בפנייך, חלק מהפורומים הם פורומים שהם עמוקים יותר, ולכן אני רוצה שהבנות שכותבות בהם יהיו חשופות פחות להקנטות, להצקות וכו'. ולכן אני משאירה את זה פתוח רק לרשומות בתשלום. וכמובן כל התכנים נפתחים בפנייך. כל התכנים זה אומר הסברים, הדרכות, מידע, שיעורי תנועה, מדיטציות, מגוון רחב מאוד של כלים, חלק מהם כלים להבנה, חלק מהם כלים לתמיכה, חלק מהם כלים לעבודה. ואת בוחרת את התחום, ההזמנה שלי היא לא לעשות את הכל ביום אחד. לבחור תחום, להתמקד בו, להבין עם עצמך בדיוק מה את רוצה לשנות, לקחת כזה צעד קטן, ולעבוד איתו שבועיים. ואחר כך לראות איפה את מתפתחת משם. בדרך יעלו המון דברים, וזה המקום לחזור למאמרים של שינוי. זה המקום לחזור ולעשות את מסלול ההתחלה, במיוחד לראות את וידאו ההתחלה, לעבוד עם וידאו ההתחלה, כדי לראות איפה את נמצאת.
כמה מילים עליי. אני נאוה פרנס, כמו שאמרתי, אני בת 55 עוד מעט. אני נטורפטית, אני מדריכה ליוגה ולמדיטציה, ואני מלווה בתהליכי חיים. ואני בונה את הנקית כבר 2.5, זה המון זמן, תהליך ארוך מאוד. גדלתי, צמחתי, השתניתי לאורך התקופה הזאת, ואני מאוד מקווה שאת המשך הדרך אני עושה ביחד איתך, איתכם. וזהו, כאילו, מה עוד יש להוסיף? יש שאלות, אני אשמח לענות. ביי.